עצרי. עזוב אותה. אני אטפל. שלום. זה בסדר, שחקנו. זה נראה נהדר. אז תגידי רוצה לבוא איתי לארמון? ארמון? באמת? כן. אני לא כל יום פוגש אנשים כמוך. את קוראת לי נורא מיוחדת. תודה. אני אשאיר אתכם לבד. אמרתי לכם לא לצלם. אז איך זה להיות מלך? זה מאוד נחמד, כאילו, כן. זה כזה... זה כזה נחמד כזה. אז זה הארמון שלי. מאוד יפה פה. אני חייבת ללכת. לאן? אני חייבת ללכת. אוקיי, אז... תבואי אליי עוד פעם. כן. אדוני, אני רואה שמאוד נחמד לך. כן, פגשתי את נערת חלומותיי. יפה. היא באה לפה? כן. אוי. צריך איזה הכנות? לא, אני לא יודע מתי תגיע, זה בעיה. בעתיד בטח ימציאו איזה משהו שאפשר לדבר איתו אחד עם השני, ואז יהיה אפשר לקבוע פגישות. זה יהיה דבר קטן כזה. יהיה גם כזה בבית וגם כזה אישי. יהיה בזה גם מצלמה. בוא אדוני המלך, ניקח אותך למיטה ותספר לי עוד סיפורים כאלה. יופי, יש לי עוד רעיונות טובים. בעתיד יהיה גם איזה משהו שמשדר כל מיני תמונות. אוקיי. גם אותך למיטה. הגענו למיטה אדוני. הלוואי שהייתה פה. כזאת יפה. אתה רואה את הקטע ואת הגלימה? כזאת יפה. כזאת... היה טוב אדוני. אוקיי, היה טוב. היא כזאת יפה. בוקר טוב. מישהו פה? בוקר טוב אדוני. בוקר טוב. אתה מוכן ליום שלך? כן. היום הולכים לקרב. אני מקווה שלא יקרה לי משהו. כן, ולכם כמובן. כן. טוב, בוא אדוני, אתה חייב להתכונן. אוקיי, אני בא. נו, איפה הסוס שלי?
תביאו את הסור שלי. קסדה, שמישהו יביא לי קסדה. קסדה. תודה. אני צריך לעשות הכל פה. ואיפה הגלימה שלי? תודה. איפה הגלימה שלי? יעלה לך, אדוני. סליחה. ואיפה המגן וכל הדברים שלי? איפה הם? כבר מגיעים, אדוני. אוקיי. יואו, אני צריך לעשות פה הכל. אדוני? יופי. נזכרת. עכשיו תביא לי בבקשה את חרבי ואת מגניי. אוקיי. אדוני? פה לך ציוד. יופי, שים לי. אל תפיל אותי. סליחה, אדוני. טוב, מכאן אני אמשיך לבד. אתה יכול ללכת. כן. ביי. אמרתי ביי. יופי, אני רואה שכולם מוכנים. בואו נלך. אוקיי, כולם אחריי. רוג'ה, אנחנו לא מפחדים ממך. אנחנו באים להילחם, אם יש לך אומץ, תבואי. ברור שאנחנו באים להילחם. אם אתם מעירים בעצם להילחם מולנו. אתם מוכנים! כולם עליי מהסוסים! אופסולמי. אין לכם סיכוי מולנו. באמת שאין לכם סיכוי נגדנו. אני לא סתם צחקתי. כן, אין לכם סיכוי. אני עושה זאת למען אהבתי החדשה. זוהי. אוקיי. כולם מוכנים? כן! איפה נפצעתי? מישהו! קח אותי ביד. הקרב הזה לא יסתיים טוב. לפחות 30 הרוגים בתחום הקרב הזה. זה קרב שלא נשכח. אוי, מה קרה? אתה בסדר? נפצעתי קשה בקרב. איך אתה מרגיש? לא ממש. תהיה חלק. אני יכולה מישהו שיטפל בי. כל חייליי מתו בקרב. נשארתי לבד. אני כבר חוזרת. תחזרי בקרוב. מצבו קשה.